עוד לפני שברור מתי צה"ל יתחיל את המבצע ברפיח, ראש הממשלה נתניהו העניק היום שורת רעיונות לתקשורת הזרה, ובפיו המסר, זו לא שאלה של אם, אלא של מתי. Victory is within reach. We're going to do it. We're going to get the remaining Hamas terrorist battalions in Rafah, which is the last bastion, but we're going to do it. אחרי שורה של תדרוכים שנתניהו הוא זה שדוחף לקדם את הפעולה ברפיח, והדרג הצבאי הוא זה שמעכב אותו, אמר היום הרמטכ"ל לשרי הממשלה את הדברים האלה. אישרנו כבר כמה תוכניות בעניין רפיח. נציג את התוכניות כשנידרש. השיח התקשורתי בנושא מפריע לנו. I think the people who are telling you, oh, you can't do it, you can't go into Rafah under any conditions are basically saying, don't win, lose. And if we lose, everybody loses. You lose too. שרי הממשלה הגיעו היום לבסיס ג'וליס כדי לשמוע את שר הביטחון ואת הרמטכ"ל, וגם כדי לראות מסמכים ואמצעי לחימה שישראל תפסה. אתם רואים פה חלק קטן מהדברים, טילים, מטענים, מוקשים. אנחנו חדרנו אל לב המקומות הרגישים ביותר של חמאס, ומשתמשים במודיעין שלהם כנגדם. הפגישה בין הרמטכ"ל ובין שרי הממשלה מגיעה אחרי תקופה ארוכה שבה לא נפגשו. אחד הנושאים שעלו בישיבה היה ההפגנות שמונות כניסת מסעיות הומניטריות דרך מעבר כרם שלום. השר לביטחון לאומי בן גביר נזף ברמטכ"ל על כך שהוא שוחח עם המפכ"ל. בן גביר אמר לרמטכ"ל, אתה לא יכול לפנות למפכ"ל ישירות, אם אתה רוצה אותו, תעבור רק דרכי. זה לא עניינך להפעיל לחץ על שבתאי. גלנט התערב, הרמטכ"ל מיישם את החלטות הקבינט ופועל בתחום סמכותו. בן גביר השיב, הרמטכ"ל לא צריך להתערב בעבודת המשטרה ובטח שלא להפעיל לחץ על המפכ"ל. גלנט ענה לו, החוק והסדר מוטלים על המשטרה כדי שלא נאלץ להפעיל מילואימניקים. אנחנו צריכים להוציא מהלחימה גדוד סדיר, והתוצאה היא שבמקום להרוג מחבלים, גדוד של צה"ל שומר על כרם שלום. ככל שאנחנו מעמיקים את הפעולה הזאת, אנחנו גם מקרבים עסקה ריאלית על מנת להחזיר את החטופים. האמריקנים ומדינות ערב הזהירו את ישראל מפני פעולה ברפיח בחודש רמדאן, והדרג המדיני והדרג הצבאי יצטרכו בקרוב להכריע. איך ממשיכים לחלק הזה של המלחמה?